דיברנו קודם על הפיגוע, אחד מהאנשים שקמו בבוקר קיבלו המון הודעות שהביעו דאגה, הוא חבר הכנסת איתמר בן גביר, שלום לך, תודה רבה שהצטרפת. שלום, שלום. בעצם הזמנו אותך לדבר על פוליטיקה, אבל בזמן הפרסומות סיפרת לנו ככה על האיומים לחייך בין היתר, בוא תספר לנו קצת מה עבר אליך בשעות הבוקר. קודם כל זה ממש עבר עליי בלילה, קיבלתי עשרות הודעות וואטסאפ ו-SMS'ים, מסרונים של אנשים שדאגו לשלומי, משום שברשת הקשר של הערבים הודיעו שהם הצליחו לחסל אותי בפיגוע. ברוך השם, אני חי, קיים, השמחה שלהם הייתה מוקדמת, לא הייתי בכלל באזור שם, הגעתי בבוקר אגב כדי למחות על אוזלת היד של הממשלה הזאת, אבל אין ספק שלשמוע כל כך הרבה אנשים, אתה חי, אתה בסדר, איפה אתה? תגיד לנו שהכל בסדר. הכל בסדר, חברים, חי, קיים, נושם, בועט, ושהמחבלים לא יחגיגו. שמע, אני אגיד לך מה שמעתי לך לפני שעלינו לשידור, זה כבר לא, אתה יודע, אתה אומר את זה בחיוך, ואני מאוד מאוד מעריך אותך על אתה יודע, על הבגרות, גם האישית וגם הפוליטית שאתה מגלה מול הסיטואציה, אבל זה כבר לא מצחיק. זה מפחיד מאוד, הפכת לסמל, ואני חושש מאוד שיהיו הרבה מאוד אנשים, לצערי, שישמחו לפגוע בך. חס וחלילה. כדי, חס ושלום, לייצר איזשהו אפקט פסיכולוגי. אני מקווה באמת שההבטחה לך היא טובה, טובה מאוד, כי הסכנה היא אמיתית. וגם המשפחה, אשתו והילדים, שגם סובלים מכל הסיפור הזה מן הסתם. קודם כל, מדינת ישראל שומרת עליי. אוקיי. חייב להגיד ולתת גם צל"ש ליחידה לאבטחת אישים של הכנסת, ומעורבים בזה כל כך הרבה גורמים, גם משטרה, גם צבא, גם שב"כ, עובדים קשה, אני רואה את זה יום-יום, דקה-דקה. אבל אני כן אגיד לכם משהו, משהו אחד. אתה, נדמה לי שי, פעם שאלת אותי, מה, אתה נוסע הביתה, אתה חוזר, אתה לא לוקח, אני לוקח בחשבון הכל. כל האופציות פתוחות, כמו שאומרים. אבל אני יודע דבר אחד, שאם אני לא נלחם ולא אלחם על העם שלי, אם אני ארים דגל לבן, אתם יודעים מה? המאחז האחרון נסוג. אני מרגיש את עצמי שליח, שליח של ציבור שלם. אתם יודעים, אחרי שפרסם שחוליית רצח ניסתה לפגוע בי והם עקבו אחריי, היה איזשהו חבר שאמר לי, שמע, אולי חצי שנה, שנה, תעזוב את חברון, לך למקום קצת יותר שקט, תחזור אחר כך, אבל... כן. ואז אמרתי לעצמי, אם אני אלך מחברון, מה זה אומר לגבי אלה שאני משאיר אותם שם, הילדים שגרים שם, השכנים שלי, מה אותם לא ירצו לרצוח, בהם לא ירצו לפגוע, אני שליח, שליח של מדינת ישראל, ואני לא מפחד מהמחבלים. איתמר, הזמן שלנו מאוד מסוים, אז אני רוצה להשתמש בו גם כדי קצת בכל זאת לנבור בנושא הפוליטי. אתה ער לכך אי ההסכמה או אי ההבנות בינך לבין סמוטריץ' מתקרבות לשלב, או העניין הזה מתקרב לשלב שבו הוא כבר פוגע. פוגע בך, פוגע בסמוטריץ', אולי גם פוגע במחנה בכלל. לדעתי, האירוע הזה עבר כבר את גבולות הטעם הטוב ואת גבולות הסביר. לא הגיע הזמן לשים לזה סוף? כן. באמת לשים לזה סוף. קצת עייפתם את הציבור, צריך לומר. אני בדיוק, בטל, אני מרגיש שבאמת זה כבר נמאס, זה יוצא מאף לציבור. ואני חייב להגיד משהו ואני אומר אותו בכאב. אני לא איש בשורות. כן, הצד השני מספר כל הזמן, יש משאים ומתנים וצריך לתת, אין משאים ומתנים. אין משא ומתן, וצריך לומר את זה גם. אנחנו אתה לא הולך לרוץ לבד? זה מה שאתה אומר לנו כאן? אנחנו לא מתכנסים, אנחנו לא מתכנסים. אני לא אפתח כאן, ואני לא רוצה לפרט את כל הטענות, אבל אני כן אגיד דבר אחד, שכשמציעים מתוך 7 או 8 מקומות ראשונים, אומרים, תיקחו אתם 2, אז יש כאן אחד מהשתיים, או שבאמת לא רוצים לרוץ איתנו, וזה לגיטימי אגב. זה לגיטימי, פורסם אבל השיחה הזאת קיימנו גם בשבוע שעבר ולפני כן, אנחנו חוזרים על אותם משפטים. אבל זה לא משתנה. אתה מתכוון לרוץ לבד? אני אומר לך, בנפרד מבצלאל סמוטריץ'? תשמעי טוב, אני אעשה מה שטוב למדינת ישראל. ולהפוך את עוצמה... וטוב זה לרוץ לבד? קודם כל... פרסם מי שפרסם רק לפני יומיים, שאפילו בלשכת נתניהו כבר מתחילים להרהר ברעיון הזה, ולחשוב שהוא לא כזה גרוע. אבל אני כן אגיד דבר נוסף. בסוף, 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 אני רוצה שהרשימה תצליח כדי שאנחנו נביא את הניצחון הימין. בסופו של דבר, אם ידרסו כאן על מפלגה, ידרסו ציבור שלם, ידרסו אנשים, הרי אני לא מייצג את איתמר בן גביר, אני מייצג פריפריה, וציונים דתיים, וחרדים, וחילונים, ומסורתיים. מתי שוחחת עם בצלאל פעם אחרונה? לפני זמן רב. כמה? ימים? שבוע? תן לי קנה מידה. שבועות? ביום חמישי היית פה אצלנו באולפן אצל ברדוגו, הצעת דרך התקשורת, הסיטואציה שתהיה... לא קיבלתי מענה. לא קיבלת מענה להצעה שלך? לא.
לא. לא דרך מקורב, צד שלישי, מגורם, מישהו, כלום. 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 איך אתה מסביר כלום. את זה? אולי... אגב, איתמה, לא אולי הוא אומר לך משהו. הוא יכול להיות שהוא אומר לך משהו בשתיקה. אולי הגיע הזמן להבין את זה. אני, שי, אני מבין עברית. ואני מבין גם מה אומרים ומה... שבועות הוא לא דיבר איתך. לא, ואני מבין מצוין. יכול להיות שהוא לא רוצה. מה הסיבה לדעתך שהוא לא רוצה להוציא אותך? לא יודע, אני כן יודע מה קורה בסקרים, אני רואה את הסקרים. אז זה בסקרים, אבל... אני רואה שאנחנו ביחד 10 מנדטים, אני יודע שהייתה לנו שנה מסרה. אבל אתם ישבתם ביחד בחדר וניסיתם להגיע לאיזשהו מסע ומתן על הרשימה, על המספרים, היה את הסיפור של השריון של מספר 7, זה כבר נשמע עבר רחוק, אבל מה הייתה הסיבה, מה היה המוקש העיקרי בינך לבין בצלאל סמוטריץ'? שהם לא רוצים, מה הסיבה? אני לא התכוונתי כאן לבוא ולעשות כאן רק רעיון פוליטי, יש כאן כל כך הרבה נושאים על הפרק והם יותר חשובים. הפיגוע שהיה בירושלים, והמינוי של מני מזוז שהוא בעיניי מינוי מפחיל. אבל אני כן אומר דבר מאוד מאוד פשוט. התחושה שלי שהם לא רוצים. זה זכותם, זה בסדר. רק שלא יעללו את הציבור, זה לא מגיע לציבור. יש איזשהו דדליין שקבעת על העניין הזה לעצמך, עם עצמך? כן. מה הדדליין? לא אומר. השבוע? לא אומר, עזוב, אני... מה? חכה, אני כן מנסה לבנות כל מיני מהלכים, כל מיני תחישים. אני הבטחתי לעצמי דבר אחד. לעשות הכל, כדי שזה יקרה. אני קרוב מאוד למיצוי. הזכרת את השם של מר נתניהו. כן. יש גורמים נוספים במערכת הפוליטית שמנסים לייצר איתך בריתות, חיבורים, הקשרים כאלה ואחרים? יש? מלא מלא גורמים. ישבת על הסיפור הזה עם... גורמים, ויש גם עם עוצמה תרוץ, כעוצמה יהודית, אורך השם. יצא לך, היה לך שיג ושיח עם נתניהו על הסיפור הזה, על החיבור, על הריצה בנפרד? מתחיל כאן לפרט באולפן עם מי אני משוחח ועם מי אני לא משוחח. אני כן, דבר אחד, אני ניסיתי לעשות הכל, ואני אמשיך לנסות, אבל אני מוכרח להודות שהתחושה שאין, זה לא, לטנגו צריך שניים. שמע, יש משהו בסיפור הזה שאנחנו מפספסים, ואני מופתע, אני אפילו מעט המום, לדעתי אני לא לבד, מזה שאתם לא מצליחים לסגור את העניין, ושבצלאל, כפי שאמרת, שבועות לא דיבר איתך. זה מוזר מאוד מאוד מאוד. לא ככה נראה אדם שרוצה לייצר שותפות. עזוב ברית, עזוב חברות, שותפות. אני אומר את הדברים בצער גדול. אגב, הייתה לנו שנה מאוד מוצלחת. שנה שבה עבדנו ביחד, והייתה הרמוניה ושיתלוב פעולה. כולכם ראיתם את זה. מספרים במנדטים לא סתם מראים את המספרים הללו. באמת. עשינו דברים טובים ביחד. הוא לא רוצה, זה בסדר גם. מתי תודיע על ריצה בנפרד לקראת סיום, רק שנסגור את הסיפור? הכל בסדר, אני כן יכול להגיד דבר אחד. אני הפכתי את העולם, ואני אמשיך לנסות ולמצות. ברגע שאני ארגיש שזה כבר אין מה למצות... אתה קרוב לנקודה, אני רואה בשפת הגוף שלך, אתה קרוב לנקודה שבה אתה ממצא את העניין. אני מתקרב לנקודה הזאת, נכון. איתמר, יותר מכל הכי חשוב, שמור על עצמך, בבקשה. תודה רבה, באמת. רבה, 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 ומשפט אחד כן. על הפיגוע היום. כן. אתם יודעים, יותר נכון אתמול, ההתנהלות הזאת שההפקרות בסילואן, בכפר השילוח, כן. יורים זיקוקים על השוטרים שלנו ועל מתיישבים, משטרת ישראל, ואני לא משאיר את המשטרה, זה מדיניות של השר לביטחון פנים, כן. מתייחסת כאילו זה איזה קפצונים, זה מדיניות שמובילה בסופו של דבר למה שראינו, מי ששותק, על ירי זיקוקים על אנשים ועל שוטרים, כן. בסוף מקבל... דיברנו על זה הרבה היום בתוכנית, תודה שציינת את זה. תודה, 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 יקירי.